חזק מדי, אנחנו לא צריכים לראות, אנחנו צריכים לשמוע. זה אנחנו רוצים אחר כך שיהיה טוב, זה נראה רק שנייה. מה שרואים זה בסדר, אבל... בסדר, זה מקליט. אנחנו צריכים לשלוח, זה חייב להיות הקלטה משם, ולא מפה. אתה יכול לעמוד שם, אולי כאן. ליד זה. שם זה מצלם, אבל לא מפה. זה בשביל... בואו נעשה פעם אחת בשביל הצילום. עוד פעם, מההתחלה. רגע, תן לו לדבר את זה מילה וטוב. לא, את משמה, את הכתבת וטוב, אני שמה כל הזמן וטוב. לא, אז נחליט עכשיו, וטוב. וטוב. מה זה וטוב? רגע, איפה? בסוף. הוא מצוי, הוא וטוב. אפשר גם וטוב. אנחנו יכולים עכשיו לשם בפעם השנייה. הוא וטוב. הטוב הוא בטוח, הנחוץ הוא מצוי, זה אני וצילה קצת המצאנו, כי אנחנו לא זכרנו בדיוק. לא חשוב. מה זאת אומרת? אם זה בכלל המילים האלה? זה כן, משהו מזה, או מצוי, או רצוי. אנחנו לא בדיוק... היא בכלל אמרה שמתאים פה נעים, אבל לא... מצוי זה יותר... למה הגעת לשם? כי נחוץ ורצוי הוא וטוב. מה? כבר קלטתי 3 פעמים, גם זה מקליט, גם זה. לא, זה היו שגיאות, אי אפשר. מה? לא, צריכים מההתחלה נכון, היו פה שגיאות. זה לא היה טוב? כן, לא בסדר, אנחנו לא יודעים. רצינו לתקן את לא הרגשתי. לא, נכון, מצוי, נחוץ ורצוי זה יותר כן, טוב. בטח. מההתחלה. רגע, יש לנו שינוי ברצוי. אפשר את... יש עכשיו איזה עיפרון בתמיד. מה? הנה, עובר בסבב. עיפרון שלי אני צריכה... ורק זה צריך. לא, בסדר, שיהיה רצוי, אני כל הזמן התלבטתי, תגידי את המילה. משהו בזה... לא, נחוץ ורצוי זה מילה... נחוץ ורצוי. רצוי ומחוץ זה שתי צילה אמרה לי בטלפון שהיא חושבת שזה נעים, אבל זה לא נכון. פעם אחת אני מבקש בלי הקלטה, רק את הנגינה. רק את הנגינה, בלי הקלטה. יש בחזרה משהו בסדר. כן. את החזרה? לא, פעם, זהו, זה כל זה, אוקיי? עוד פעם? רק את הנגינה. מנגנים? רק את הנגינה, כן. עכשיו מההתחלה. זה מבחינת ה... מצוין.